ארצי רחב, במקום שמגדיר את עצמו, מבקש להיות רב תרבותי. נכון, יהודי אירופה בנו את המדינה, וכל הכבוד להם. חריש עמוק החברה הישראלית צריכה לבוא בעניין האתני הזה, שבניגוד למה שאנשים חושבים, לא רק שהוא לא דאח, אצל הדור הצעיר שעכשיו מבקש את התרבות שלו בחזרה, יש להם רצון עמוק להרגיש שייכים, וכשידחקו אותם החוצה הם יהיו הרבה יותר מיליטנט. עוד דבר אחד, סליחה. רוב החברה בישראל היא חברה שלא עברה שואה. אלה שעברו כאילו ניצולי שואה הם קבוצה די קטנה. אבל למה בחברה הישראלית כרטיס הכניסה צריכים להיות שואה? התוכנית שאתה מוביל היא המענה, אז מהי הבעיה? איך אנחנו הופכים את המרחב הנופי ואת הסיפור של המקום של אומנה כאייקון ונכס של המכללה? זה האם אנחנו חיים במרחב שמדבר ומתכתב עם העקרונות והחזון שלנו כמכללה? לצד באמת מומחיות מאוד גדולה, דיסציפלינרית ואקדמית, יש פה איזשהו גוף שרואה את המערכת הזאת כמערכת אחת ומייצר סיפור אחד של המקום ושל המכללה גם כלפי פנים וגם כלפי חוץ. זה לא אומר שאנחנו מבטלים את הייחודיות. לפעמים יש לי תחושה שאנחנו מכשירים פה מורים לאיזה מין בית ספר דמיוני ושמה שאנחנו מכשירים פה לא באמת מותאם למציאות שאחר כך הם פוגשים. ואני חושבת שאנחנו צריכים ללמד אותם להיות מורים טובים במציאות כאוטית. מדברים כל הזמן על רב תרבותיות, כמה אנחנו שואפים לרב תרבותיות, אבל איך אנחנו מממשים את זה? אתם שומעים את המבטא הדרום אפריקאית, בקייפטאון, ויש לי תקוות מפה עד שעה ציפור יצירתית. זה גם הוצאות, את יודעת איזה הוצאות זה? אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, מה יקרה פה? אז עדיף, עדיף... סוכמים פופיות? אני לא... לא, אני שותק. אני לא, אני פנה אם יאיר את הבית ציקי. בכדי לקבל את התינוק החדש, בצורה חיננית ופתוחה והכל... לצל השדה. התינוק? אחרי שהוא נולד, לשים אותו הרבה זמן בשמש. ככה היו עושים בקיבוץ של פעם, היינו שמים את הילדים בשמש, שיקבלו קצת שמש, לא נורא. כל סדנה אנחנו נלווים על אחד מארבע. אנחנו עוברים לסדנה של אומנים בשדה. ויש גם חורשה.